טוב, ברוכים הבאים לפרק השני שלנו, בשיתוף פעולה עם אלן קאר. אתן לא יכולות להיות אנחנו. אז לפחות תשמעו את מה שיש לנו לומר. אז אנחנו ממש מתרגשות, להתחיל את הפרק השני בסדרה שלנו עם אלן קאר. אז כמו שאמרנו בפרק הראשון, זה בשיתוף אלן קאר, אבל אנחנו עשינו את הסדנה הזאת לפני כל אחת, אני לפני 5 שנים, אחותי לפני... אני לפני 8 שנים, שילמנו עליה... 8 חודשים. 8 שנים. ושילמנו עליה מחיר מלא, אז שלא תחשבו שקיבלנו את הסדנה במתנה. לפני 8 שנים! רוצים שנתחיל מההתחלה? כי נראה לי היה פה קצת כאוטי. מההתחלה. אוקיי, 8 שנים, אלק. וואו. אוקיי, ברוכים הבאים לפרק השני שלנו, בשיתוף פעולה עם אלן קאר. אתם לא יכולות להיות אנחנו. אז לפחות תשמעו את מה שיש לנו לומר. אנחנו מתרגשות בטירוף לעשות את הפרק השני הזה בסדרה, בשיתוף עם אלן קאר, וכמו שאמרנו, אנחנו אמנם בשיתוף פעולה איתם, אבל אנחנו שילמנו מחיר מלא על הסדנה הזאת. אני לפני 5 שנים. ואני לפני 8 חודשים. שילמנו במיטב כספנו, בסדר? שלא תחשבו שמימנו לנו את ההפסקת עישון בשביל שנשכנע אתכם, ממש ממש לא מה שהיה. לצערנו לא. לצערנו לא. אבל כל מה שנאמר פה, הוא ככה, ההוראות האלה נכתבו בדם. כל מה שאנחנו אומרות, ברמות. הוא באמת על סמך... וואו. כל מה שאנחנו אומרות הוא באמת על סמך חוויה אישית. בפרק הראשון בסדרה דיברנו באמת על החיים לפני העישון, על ההתמכרות עצמה, החיים... בעישון, סליחה, החיים בהתמכרות עצמה. איך התחלנו לעשן. כן, איך זה להיות מעשנת, על מה פחדנו לפני הסדנה, השיחה עם הנציג לפני, כל מה שתרם לרגע האמת, לרגע הגמילה. והיום בפרק הזה אנחנו נדבר על הסדנה עצמה, ועל החיים אחרי העישון, וגם ניתן לכם טיפים לחיים נקיים מסיגריות, יאללה, אז מחכה לנו פרק נדיר. אז אני רוצה ככה לצלול איתך ולשאול אותך שאלה. מה היה החלק שהכי פחדת ממנו לפני שהפסקת לעשן? וואו, אז הדבר שבאמת הכי פחדתי ממנו, זה חד משמעית שינוי הזהות שלי, להיפטר באמת משיר המעשנת, להשאיר אותה מאחור ולהתקדם הלאה לעבר שיר שמחפשת את החיים החדשים שלה בעולם. דיברנו על זה קצת בפרק הקודם, אבל גם מאוד פחדתי מהמשבר הזוגי שחשבתי שיהיה לי, המשבר החברתי, לא... אני חושבת שהפחד הכי גדול שלי היה לאבד את עצמי בתוך ואת יכולה אולי לענות עכשיו על זה, אחרי שאת כבר לא מעשנת 8 חודשים, איפה מצאת את הזהות שלך? איך את מסתדרת בזוגיות שלך? וואו, אז כאילו הכל אותו דבר. בא לי להגיד שזאת התשובה שלי, כאילו כל הפחדים שהיו לי סביב השיר, מי זאת שיר בלי סיגריות? אני שיר, אני עדיין כאילו... את עדיין מגניבה בלי סיגריה ביד, את עדיין עושה דברים מגניבים בלי סיגריה. את עדיין נהנית עם הבן זוג שלך בלי לעשן. אני פשוט, אני עדיין עושה כל מה שעשיתי לפני, וגם חלק מההנחיות של אלן קאר זה לא לוותר על שום דבר מהאישיות הקודמת שהייתה לך, ואני פשוט לא ויתרתי על כלום, אני עדיין ואם יש מישהו עכשיו שרואה את זה ואומר, אני אוותר על מי שאני ועל החברים, לא, אתה לא תוותר על כלום, אתה נשאר אתה, וזה כל כך מרגיע לדעת את זה, שפשוט את. ממש. את בלי סיגרות, שזה רק את בגרסה פרו-מקס שלך, מאמי שלי. זה לא האייפון 14, את כבר ב-17 פרו-מקס. אז אני ממש מרגישה שהשתדרגתי. כן. מה לך היה החלק שהכי פחדת? אז קודם כל פחדתי מהזמן הרק הזה עם עצמי. פחדתי מהרגעים שאני בלחץ, שאני בחרדה, שאני לא נרדמת בלילה. גם אפילו הורים חברתיים, שזה מאוד כיף כאילו להיות בחתונה עם סיגריה. נכון. באירוע, בבר, כאילו איך אני בעצם אהנה מהדברים כמו שנהניתי בהם כשעישנתי. וואי, ממש. זה גם ממש מתקשר לזהות. כאילו הזהות שלך של להיות זאת שמעשנת באירועים, בזה, ופתאום את לא. וואי, להגיד לכם אפילו משהו יותר מטורף. כל התמונות שלי תמיד היו עם סיגריה. וואי, ברור. כאילו זאת הייתה פוז התמונה שלי, אפילו אמרתי, איך אני אצטלם? כאילו כל התמונות שלי זה תמיד כזה עם סיגריה וזה, ופתאום אני רואה את התמונות האלה ואני אומרת, איזה קטע. כאילו אפילו להצטלם אני כבר צריכה לעשות משהו אחר עם עצמי. כאילו זה כבר היה הכל, זה היה בכל דבר. וואי, מזדהה ברמות על התמונות. זה קטע. ממש. כאילו, שזה פשוט שם גם תמיד, כאילו, וזה כזה תורם לפוזה שלך ולפן שלך, וכאילו, אני לא מסתכלת למצלמה, אני מעשנת פשוט. כן, מה עשיתם? אישנו, תראי את התמונות, כאילו, הייתי באטיטיוד כזאת של כאילו... ממש. אז פחדתי מהדברים האלה, והאמת שאני מתחברת למה שאת אומרת, שכאילו,
אחד הדברים שאלן קאר לדעתי גם הם נבדלים מכל דבר אחר, לא עשיתי שום סדנת גמילה אחרת, אבל ממה שאני שומעת מאנשים אחרים, זה שהרבה פעמים נדרשת ממך הימנעות. נכון. זאת אומרת, הפסקת לעשן, אז עכשיו אל תהיה ליד מעשנים, קח תחליפים, תיקח כדורים. אלן קאר זאת שיטה שהיא לא עובדת על תחליפים. זה נטו כוח, זה גם לא כוח רצון, כן. זה נטו שינוי תודעתי. אמונתי, כלפי האמונות שלך. פירוק אמונות מגבילות. בדיוק, אוקיי? אז לכן, ברגע שדווקא, אני חושבת שאם היו אומרים לי, תעשני תחליף, תקחי כדור. נכון. אתה בעצם משאיר אותי בתוך הלופ הזה. אתה מבקש ממני להחליף כאילו... התמכרות בהתמכרות. כן. אבל זה באמת משהו שהם אומרים שם, שאת לא תחליפי שום התמכרות בהתמכרות. נכון. לא יהיה לך שום דבר על דבר. נגיד, הרבה פעמים אנשים... וואי, לא דיברתי על זה בפחדים שלי, אבל המון פעמים אנשים מפסיקים לעשן והם משמינים בטירוף, כאילו באופן מטאורי, כי הם בעצם החליפו את ההתמכרות במשהו ביד. יש את העניין הזה של מה אני אחזיק. זה מאוד כאילו התעסקות אוראלית. כן, ואז אנשים פשוט מתחילים לטחון אוכל, ואני זוכרת שתוך כדי הסדנה, הייתי כאילו בכאוטיות מוחלטת על זהו, אני הולכת להשמין, וכאילו, אותת מחשבות כאלה, ודיברתי על זה תוך כדי הסדנה, והיא אמרה לי, תקשיבי, את לא, בגלל שעובדים פה על פירוק אמונות, אז את לא אומרים לך, טוב, אם משעמם לך, תאכלי. כן. לא, אז למה שתשמיני? נכון. כאילו, את לא הולכת להחליף דבר בדבר, ווואו, זה כאילו עבד. אני יכולה להגיד שאני גם לא השמנתי מזה, ולהפך, כאילו, אני לא מרגישה שיש לי איזה צורך שיהיה לי משהו בפה אפילו. כן, אז אני יכולה להגיד שאני כן השמנתי, שוב, לא משהו דרסטי. אני יכולה להגיד שכזה, שמתי לב שזה חודש-חודשיים אחרי הפסקה, עליתי איזה 2-3 קילו, מינורי ברמות. כאילו אם יש מישהי שזה מפחיד אותה, אני אגיד שלא קרה לי כלום, לאחותי 2 קילו זה באמת חברי. אבל שמה דווקא, אני אומרת, דווקא מתוך איך שסיימנו את הפרק הקודם, שאמרנו, כשאת מפסיקה לעשן, זה מוביל אותך לעשות עוד דברים טובים עבור עצמך. נכון. וזה ממש הכניס אותי לעולם של הכושר והתזונה, ברמה שכאילו, זה גם משהו שכאילו לא החלפתי, אבל פתאום מצאתי את עצמי בחדר כושר, עושה הליכות. זה משהו שהוא חלק עד היום מהחיים שלי, אני כבר שנים מתאמנת, גם בהיריון אני מתאמנת, מרימה משקולות, זה פשוט הכניס לי משמעות מדהימה לחיים שלי, ועוד רובד של אהבה עצמית. מדהים, וואו. וזה ממש מדהים. אז אני גם יכולה להגיד שבאמת, כשהפסקתי לעשן, התחלתי ללכת מלא, יש בהליכות משהו שהוא ממש מפחית סטרס. ממש. ואני ואחותי היינו הולכות כל הזמן עד שהיא עזבה לקירטונו, אבל זה נושא ליום אחר. אבל היינו הולכות כל היום בטיילת, וממש, זה מה שהייתי עושה. כן. כאילו, גם בימים הראשונים של אחרי הגמילה, תכף נדבר על זה עוד יותר, אבל כאילו הלכתי, קמתי בבוקר והתחלתי ללכת. כן. כאילו בלי מטרה, כי זה ממש... וזה, שימי לב גם כמה זה, כאילו, התקיעות הזאת של להיות עם סיגריה לעומת התנועה. וואו. יש בזה משהו גם בתקיעות הזאת של לעמוד בפינת עישון. נכון. לעמוד בפינת עישון בשדה תעופה. לרוץ אחרי הסיגריה הבאה. כאילו, יש בזה משהו כזה של בן אדם מסכן קצת. וואי, ממש. תקוע במקום שלו, תקוע בפינת עישון שלו, הוא לא יכול לטוס, כי איך אני, כאילו, אצליח בלי הסיגריה שלי, כן, וואו. אתה מוגבל, ופתאום התנועה הזאת של, כאילו, יאללה, לצאת, ללכת, להתאמן, לדאוג לבריאות, גם אני חושבת שהדבר הכי בולט שלא דיברנו עליו, שאני חושבת שעישון זה ניתוק מהגוף. כי אתה לא יכול לעשן, אם את בן אדם שאוהב את עצמו, לא יעשן סיגריות. נכון, וזה אמרת לי בהתחלה שרק הפסקתי לעשן, ולא הצלחתי להבין את מה שאת אומרת עכשיו, שהיא ממש תגיד, והיום אני מצליחה להבין אותו. כי כאילו עישון מתקשר לשנאה עצמית. נכון, בן אדם שאוהב את עצמו לא יקום בבוקר וידחוף רעל, גם אם הוא יגיד לעצמו, זה לא רעל, וכולם עושים את זה, זה לא משנה. אתה קם בבוקר, ואתה בוחר לדחוף לעצמך רעלים מזיקים לגוף, אתה לא אוהב את עצמך. ממש. אז אם אתה לא אוהב את עצמך, אז בטח שאתה גם כנראה לא מתאמן, ואתה כנראה לא הולך, או לא משנה, לא דואג לגוף שלך. כן. ואני חושבת שהניתוק מהגוף, זה לעבוד איתו. הפסקת לעשן, בחרת להתעניין בהפסקת עישון, תתחיל לעבוד עם המקומות האלה של למה אני לא אוהב את עצמי. זה השאלה הכי חשובה כאן. למה אני רוצה לפגוע בעצמי? כי זה באיזשהו מקום פגיעה עצמית עישון. זה חד משמעית פגיעה עצמית. זה כאילו אקט של... אף אחד לא רוצה כאילו להכניס לעצמו סרטן לגוף. נכון. נכון, רק מי שלא אוהב את עצמו. את יודעת, מאז הגמילה אני מרגישה שהרגעים, כאילו כמעט היחידים שממש היה בא לי סיגריה, זה רגעים של כמות אלכוהול חולנית, ששתיתי בצורה מטאורית. ואז זה אומר שכבר הרסתי את הגוף שלי, אז בוא נהרוס אותו עוד יותר. ואין בעיה, אני בעד לשתות וזה, ותעשו סמים ותעשו מה שבא לכם, אבל דווקא ברגעים האלה שהייתי בדאון של הדאון, דווקא זה הרגעים שהכי רציתי סיגריה, כי כאילו כבר, את גם ככה עושה משהו של שנאה עצמית. כשהפסקת לעשן בעצם. כשהפסקתי לעשן. אז שנייה, בואי נדבר על הנושא הזה. אז בעצם את אומרת, הפסקת לעשן,
אבל שנייה, לא, אנחנו עוד לא נדבר על זה. טוב, יאללה, נשמור את זה, אבל אני אסביר את זה אחר כך. אז זה היה החלק, אז כל אחת אמרה את החלק שהכי פחדה ממנו כשהיא הפסיקה. מה יותר קשה לדעתך, ההתמכרות הפיזית או המנטלית? נגענו בזה קצת בפרק הקודם. וואו, בעיניי מנטלית, חד משמעית. חד משמעית. מנטלית. נכון. אין לי מה להרחיב על זה, אפילו כן, מרוב שזה כי מנטלי. דיברנו על זה גם בפרק הקודם, שבעצם כל ההתמכרות הזאת היא הרבה יותר סביב טקסים וחברתי, והגוף נגמל מאוד מאוד מהר מניקוטין, אז ההתמכרות הזאת היא מאוד מאוד מנטלית. וואו, שאלה טובה. מה היה האירוע החברתי הראשון שהיית בו אחרי שהפסקת לעשן? וואו, אז אני הפסקתי לעשן, ושבוע אחר כך היה פורים, והייתי במסיבה של חברים בבית, שכל כאילו אלכוהול, וכולם מעשנים, ומאוד מאוד פחדתי, כאילו, איך אני הולכת לעבור את הערב הזה. מפחיד. גם כאילו, לחלק שם אמרתי שהפסקתי לעשן, חלק לא, כאילו, עדיין אני כאילו בסוף הסדנה, לא רציתי לדבר על ההפסקה. כאילו, הייתי כזה מאוד בתהליך של לאבד בעין את החוויה שעברתי בסדנה, ואמרתי איך אני עוברת את הערב הזה, ואז כמו שאמרנו, פשוט עברתי אותו, והיה לי כיף, ושתיתי יין, ונהניתי, וצחקתי, וכאילו, פשוט נהניתי. כן. כי הסיגריה היא לא באמת הדבר שגרם לי להנאה. נכון. אתה גם, הרבה פעמים גם פשוט לעבור דרך הדבר הזה. כאילו, אני חושבת שהיית יוצאת לוזרית, אם היית אומרת, טוב, אני לא אלך למסיבה. נכון. שוב, ואין באלן כרם מנעות, אומרים לך, תלכי למסיבת פורים. נכון. תלכי שם ותהני שם. כל מה שעשית בחיים, תעשי אפילו, שבי בפינת עישון עם חברים שלך. אם זה הכיף שלך ברור. בחיים, הפסקת צהריים לשבת, שבי איתם בפינת עישון, פשוט אל תעשני. ואז את לא מרגישה שאיבדת משהו, את לא אומרת לעצמך, וואו, מאז שהפסקתי לעשן, אני כבר לא יושבת עם חברים, אני כבר לא מבלה. כן. אין סיבה, חמודה, תעשי הכל, תבלי. שמעתי הרבה בנות שאומרות כאילו, שמעתי מישהי שאמרה שזה משפיענית, שהיא הפסיקה לעשן והיא הייתה חודש לא יצאה מהבית. מרוב הזה. וואו. ואני שמעתי את זה ואמרתי, יואו, אני כאילו, אחרי הסדנת עישון הלכתי ושתיתי בירה. נכון, כאילו, אחרי ברור. הסדנה, כי מרוב שזה כאילו, המשכתי בחיים שלי. אגב, תבינו גם מה ההבדל בין להפסיק לעשן לבד. באמת. שאין לך את הכלים. שאין לך את הכלים, ואת אומרת, טוב, אני אמנע, ואני לא יוצא מהבית, ואני לא אהיה חברה יותר של אנשים שמעשנים. לעומת מה זה לקבל כלים שעוזרים לך להתמודד עם המציאות כמו שהיא, כי המציאות לא תשתנה. אם בן זוג שלך, או אבא שלך, או כל החברים בעבודה מעשנים, הם יעשנו איתך או בלעדייך. את זאת שצריכה להתאים את עצמך, ופשוט let it be, תהי, הם לא קשורים אלייך. נכון, אני חושבת שגם ספציפית על גמילה לבד, אז הרבה פעמים את מצליחה לקצת, כי את באמת נשענת על הכוח רצון שלך, וזה מחזיק איקס זמן, ואז אחר כך את כאילו חוזרת לעשן. את חוזרת כי את בעצם נשברת, כי את עושה את זה על כוח רצון, ואת אומרת, וואו, נגמר לי הכוח רצון. ויש לי הרבה חברים שניסו והפסיקו וחזרו, וזה לא. אז בואי שנייה נסביר מה זה אומר בעצם שבאלן קר זה לא עובד על כוח רצון. וואו, רגע, רק בא לי לספר שנייה לפני את האירוע החברתי הראשון שהייתי בו, כי זה ממש חשוב לי. כן. אוקיי, אני ממש כמה ימים אחרי ההפסקת עישון שלי, הייתי אומרת שבוע, משהו כזה, הייתה חתונה לידידה של עומר, חתונה כאילו מטורפת, אם היא תשמע את הפודקאסט הזה, היה נדיר בחתונה שלה, וזה היה יומיים במדבר, וואו. אוקיי, מסיבת טבע כזה לאורך הלילה, כזה מצפה רמון, וייב של כאילו הכי סאטלות בעולם, ואני מגיעה לאירוע הזה כשאני גם לא מכירה את הכלה. אני מגיעה פלוס וואן של בן זוג שלי, אני עדיין יחסית חדשה בחבורה, אז אין לי יותר מדי על מי להישען שם חברתית מלבד הבן זוג שלי. זאת אומרת, אני מגיעה גם לסיטואציה של מסיבת טבע, חתונה, שאני לא מכירה אף אחד. כאילו כל הסיבות שיש לך להתחבא, מאחורי סיגריה. וואו. כל הסיבות שאי פעם היו לך. ואני מגיעה כמה ימים אחרי, בחילו רעדה על החתונה הזאת, גם בדיוק התפרק לי כל הדירה, היה לי כאילו, התארגנתי לחתונה באוטו. כאילו, תבינו את הרמות של התלישות שהיה לי בחיים. כן. טוב, אני מגיעה לחתונה, היה גם חם בטירוף, זה היה במאי באיזה יום רותח, ואני כאילו נכנסת לאחד מהאוהלים המקוריים שם, ואני לא יוצאת. אני אומרת לך, אני לא יוצאת, כי אני אומרת, וואי, אני לא מכירה פה אף אחד, ואם אני אצא, אני פשוט אעמוד בחלל, אין לי איך להסתתר. ממש ככה הרגשתי. ממש הסתתרת פיזית. פיזית הסתתרתי, תבינו כאילו איזה סיפור הזוי. הסתתרתי פיזית בתוך האוהל, ואמרתי, וואו, אם אני יוצאת, אני כאילו, אני לא רוצה להישבר. ומה אני אעשה? אין לי מי לדבר, חברים של עומר עדיין לא כזה מכירים אותי, כאילו, אני די כזה חדשה, אני לא מכירה את הכלה, אני לא מכירה פה אף אחד. אוקיי, ואז מה עשית? ואז יצאתי מהאוהל, אחרי איזה שעה. שעה התחבאתי. אימא'לה, וואי. איפה עומר? עומר, אתה יודע, דלולו. אני מתחבאת באוהל, יוצאת מהאוהל, ופשוט נכחתי בחתונה הזאת, וכל כך נהניתי שם. יואו. אימא'לה, זה היה רגע כאילו מרגש בחיים שלי, ממש הרגשתי חופשייה.
רקדתי ככה כאילו במדבר עם דרינק ביד בלי סיגריה, ואמרתי וואי, אימא'לה, אין עליי, כאילו אמרתי איזה ענקית אני, כאילו אשכרה כולם פה בתוך הבית כלא שלהם, ואני בחופש. ממש. בחופש מוחלט, אני לא תלויה בכלום, התמודדתי גם עם הסיטואציה, שיש אנשים חדשים, ושוחחתי איתם, ועשיתי הכל, כן אני אגיד שישנתי פייסל בלי ניקוטין בערב הזה, מותר, על פי אלן קאר, גם נגיע למותרות. אז זה גם קצת עזר לי להשתחרר וזה, אבל לא ישנתי סיגריה, לא נגעתי בכלום, ופשוט נהניתי מהחיים, וזה היה נקודת ציון בשבילי לזה שוואו, זה אשכרה אפשרי. וואו, אז אני חושבת שהדבר הכי מדהים דווקא, שהייתי ממליצה לכל בן אדם שרוצה או הפסיק, זה להתמודד עם הסיטואציות האלה, לא להימנע. כי זה גם התחושה הזאת של רגע להוכיח לעצמך שאתה יכול. ממש, וואו. וזו תחושה הכי מעצימה, ולהפך, אני בטוחה שאחרי החתונה הזאת, זה נתן לך כאילו עוד 10 נקודות לעצמך כזה, ועוד דרייב. לגמרי, אמרתי, אם עברתי את זה, מה כבר יכול להיות? נכון. כאילו, איזה עוד אירוע כזה גדול, וגם זה היה כאילו, שתיתי הרבה אלכוהול והכל וזה, ועדיין פשוט היה לי סבבה, כאילו, לא הייתי צריכה את הסיגריה. כל חוויית הצלחה כזאת, היא תורמת לתהליך שלך. ממש. וזה מדהים. ולא רק לתהליך של הגמילה מעישון, זה גמילה מכל האמונות המגבילות שיש לך על עצמך. ממש. של וואי, אני לא מספיק טובה, וואי, אני לא אצליח להיכנס לכושר, וואי, אני לא אצליח בעבודה. כאילו, הכל זה אמונות מגבילות שמגבילות אותנו, וברגע שאת משתחררת מהם, וואו, אני כאילו, החיים שלי היו בעלייה מאז. ממש. כי זה באמת נותן ביטחון לכל החיים. אוקיי, יש לי שאלה עלייך, מתי הרגשת שזה הופך להיות קל יותר? וואו, אז אני קודם כל אגיד היום אני 5 שנים אחרי, וכבר הבנתם את העמדה שלי, אני לא מתחברת לסיגריות, זה מסריח בעיניי, אני בשוק מעצמי שישנתי, שתבינו את הרמה. זאת הרמה שאני נמצאת בה היום. אני חושבת שבערך אחרי סדנת גמילה, משהו כמו חודש לקח לי, עד שזה נהיה לי קל. בחודש הראשון זה היה כזה, כל מה שאני מריחה סיגריה, המסרים של הסדנה, אני עוד בכלל מאבדת, כאילו שעשיתי את הסדנה, שהייתי שם, שהפסקתי, את ממש יוצרת לעצמך את האישיות החדשה שלך בעולם, בלי נכון, סיגריה, מי אני, את הזהות שלך. אבל אני יכולה להגיד שכאילו, בשום שלב זה לא היה לי קשה. שוב, קשה לי להגיד קשה או קל, הבנת? זה קשה להשתמש במושגים האלה. ברור שזה היה לי מאתגר כל ההתמודדות שלפני, והבחירה וההחלטה. אבל אני יכולה להגיד שלא היה לי קושי מטורף בשחרור הפיזי של הסיגריה מהחיים שלי. לא היה לי קושי. הרגשתי שיש לי את המנטרות שלי, אני גם אגיד עכשיו מה הם. קודם כל, באלן קאר, הם אומרים לך לא להגיד, בא לי סיגריה. נכון. בחיים, ב5 שנים האחרונות, לא אמרתי את המילים, בא לי סיגריה. למה? כי בעצם, מה שאני מרגישה בגוף שלי כשבא לי סיגריה, זה הגוף שלי נגמל מסיגריות. וכשהרגשתי את התחושה הזאת, נגיד עכשיו אני עוברת בבר ואני מריחה את הסיגריה, אמרתי לעצמי, הגוף שלי נגמל מסיגריה. הגוף שלי נגמל מסיגריה. השימוש במילים האלה עזר לי להבין מול עצמי מה קורה לי. מה קורה לי בגוף, כי לא בא לי סיגריה. כבר הבנתי שסיגריה זה חרא, הבנתי שזה בית כלא. אז אני חושבת שיש משהו מאוד מאוד חשוב במה שאלן קאר נותנים, שזה להגיד לעצמך את המילים שאת משתמשת בהם, ישפיעו על ההצלחה שלך. וואי. שתביני. וזה גם כאילו עוד פעם, שוב, תהליך הגמילה הוא קשור לכל דבר שתעשי בחיים. כל דבר. כאילו אם אנחנו מנחסות את זה לדברים אחרים שסתם קוראים לך בחיים, ואת עכשיו לא רוצה להיגמל מעישון או לא מעשנת ושומעת את זה, תראי מה זה, כאילו כמה למילים יש כוח לשנות לנו את התודעה ואת האמונה המקבילה הזאת של מה שאנחנו מאמינות. ועכשיו בא לי שרגע נדבר ממש על הסדנה עצמה, כי כאילו עד עכשיו דיברנו כזה באוויר, ואת יודעת, מתי הרגשת שזה הופך להיות קל יותר, אני נגיד, אני על זה בהמשך, כי אני... את לא רוצה לענות על זה עכשיו? לא. כאילו אני יכולה לענות על זה עכשיו. מתי הרגשת שזה נהיה קל יותר? את יכולה לענות כאילו... אני חושבת שאחרי כמה חודשים. אחרי כמה חודשים הרגשתי שזה נהיה קל יותר, אני אגיד בערך 3 חודשים, אבל לא כי כל הזמן הייתי בקריז ורציתי סיגריות וחשבתי על סיגריות, כי פשוט לקח לי זמן לשחרר את האמונות האלה, וזה משהו שהוא פרוססינג כזה. חד משמעית, אני חושבת שזה גם הדף נכון בסוף הסדנה, כותבים לעצמך כל זה מנטרות, המנטרות האלה שהולכות איתך, ואת תמיד יכולה לפתוח את הדף הזה, ואגב גם לאלן קאר יש להם כזה שירות לקוחות שהוא פעיל כמעט כל הזמן, גם בלילה, אם אני לא טועה, נכון? נכון, ואז את יכולה להתקשר ועוזרים לך. נכון, שאם את מרגישה שאת עומדת ליפול, או שאת צריכה חיזוק, את מתקשרת, יש מענה טלפוני, יש המון המון מעטפת, כי הם מבינים את האתגר המנטלי שאנחנו מתמודדים איתו כאנשים שהפסיקו לעשן. נכון, כי בסוף גם אחרי הסדנה, את מגיעה אליה, והיא לא עכשיו משנה לך את התודעה, וזהו, את יוצאת, ובחיים לא בא לך יותר סיגריה. יש לך עבודה אחר כך, שהם נותנים לך את הכלים לעבוד, אבל את לא עוברת שם שינוי תודעתי לנצחי.
אני חושבת שעוד משהו טוב שכאילו קורה בחיים עצמם, זה שכל פעם יהיה משהו חדש פעם ראשונה. אז יהיה לך את הפעם הראשונה שאת במסיבה או בחתונה, נכון. פעם ראשונה בחול. וואי, ממש, זה גם פחדתי. זכרתי את זה ממש, הייתי כזה, איך אני, כאילו פתאום הייתי בחול והייתי כזה, אוקיי, אדר, את לא מעשנת, את בחול, כן. את פשוט שותה, את פשוט עושה דברים, את פשוט מבלה, את עושה קניות, אין סיגריה, פשוט כאילו הייתי צריכה שנייה להזכיר לעצמי, ממש. שנייה גם את העניין. אני זוכרת אפילו של כזה לצאת מהמטוס ולא לרוץ לעשן. זה גם היה בשבילי משהו. אני פעם ראשונה הייתי במונטנגרו עם המשפחה של עומר, וכל הוא ואח שלו וזה כולם ישנו, ואני כאילו הייתי כזה, את יודעת, יש גם כאילו משהו, זה הפרצוף שהיה לי, הייתי כזה, מה עכשיו? הם ישנו והייתי כזה, וואי, קטע. אני לא איתכם. כן. גם פתאום זה שאת היית רואה את האנשים האלה שלא מעשנים, והיית מסתכלת עליהם כזה, וואי, הם לא צריכים את זה. ואז פתאום גם את מהם. נכון. את מהאנשים האלה שיורדים מהמטוס, והם לא מחפשים פינת עישון. כן, והם לא רוצים לעשן ואומרים, אני חייב את הסיגריה. או שאת נוחתת וישר קונה ומחפשת קיוסק, או כאילו, זה לא קשור עלייך יותר. כן. המרדף הזה. וואי, זה כזה מטורף. או לקום בבוקר לסיגריה. לא. או סיגריה אחרי סיגריה. יש גם משהו בתקיעות הזאת שדיברת עליה קודם, של כאילו, אתה רוצה כבר ללכת הביתה? לא, בוא נעשה עוד סיגריה אחת. כן. יאללה, אני צריך לצאת לעבודה? לא, יאללה, אני אשן עוד אחת לפני שאני יוצא. לא. כאילו, יאללה, לך לעבודה. לך הביתה, לך מהעבודה. תגמור את הישיבה הזאת. כאילו, אני זוכרת שלפעמים היה לי, שהיינו יושבים לחברים וכזה, מה, עוד שחטה, עוד פייסל, עוד סיגריה? לא, לכו הביתה, יא משעממים, יא בטלנים, אסור. כאילו, למה אתם עוד אחד, כאילו, תשחרר אותנו כבר, די. את יודעת מה לי הכי כיף? שאת הפסקת לעשן, שאני לא צריכה לשבת איתך בחוץ. יואו. אני הייתי יושבת איתה כבר, כאילו, ואני מבינה את זה, כי גם אני הייתי מעשנת, אבל די, כמה אפשר לשבת בחוץ, בקור, בגשם? אני צריכה לשבת איתה, היא הייתה יושבת איתי, בכיף גם היא הייתה יושבת איתי. כן, כי אני יודעת מה זה להיות בן אדם מעשן, ושאומרים לה, לא, אל תעשן, בוא נשב בפנים. אז הייתי יושבת איתה. נכון. שתבינו גם מה זה, היא מעשנת שנים, ואני כאילו הפסקתי לפני שנים, ואין, זה לא מנע ממני, ישבתי איתה בחוץ, והיא ישנה, וכולם ישנו, וזה לא נוגע אליי. וואי, גם בא לי להגיד משהו על הדינמיקה בינינו, שהיינו יושבות מלא, עכשיו בשכונה, לא יודעת מה, שותות בירות, ואת היית מזמינה והיית מסיימת לפניי את הבירה. נכון. והיית אומרת לי, את לא שותה כלום, והייתי אומרת לך, טוב, כי אני מעשנת, וזה גם היה תקופה שהייתי מעשנת המון פייסלים וזה. כן. אבל כאילו, היום אני מה זה מבינה אותך, אני מסיימת הכי מהר את הבשתייה. כי אנשים נמרחים, גם אם זה הם איטיים. כן, וואי, שתו כבר את הבירה הזאת, היא חמה, כאילו, מה קורה? כן, וואי. וואי, אז זה קורה, תמיד הייתי אומרת לי, והייתי כזה, לא, אני כן שותה, אני פשוט עסוקה בלהוציא ולשאוף עשן, מרעיל, כאילו, what the fuck. וואו. טוב, בואי נגיע לסדנה. אוקיי, בואי. אז קודם כל, אנחנו כבר אמרנו את זה, כל המדריכים של אלן קאר הם אנשים שנגמלו מעישון, הם מבינים מה זה להיות מכורים לסיגריות, וזה מורגש בטירוף, בכל דבר ודבר, שקודם כל אלן קאר זה בן אדם שהיה מכור לסיגריות, מי שקצת יודע על זה, כן. אני לא אחפור יותר מדי על אלן קאר, אבל זה בן אדם שכאילו, עוד שנייה אשתו התגרשה ממנו, והוא כאילו אמר, לא אכפת לי, העיקר שיהיה לי את הסיגריות. כאילו הוא ממש מדגים ומספר על כמה הוא היה מוכן לאבד הכל בחיים שלו, בשביל סיגריות, את הבריאות שלו, את המשפחה שלו, כאילו ואיך בסוף יש דרך קלה לצאת מההתמכרות הזאת. וממש מרגישים את הגישה המדהימה הזאת על כל המדריכים של אלן קאר. אני שוב, הייתי בסדנה אחת, אני מכירה רק את הזאת שהייתה אצלי. אני יודעת שגם לך היה מדהים, אני יודעת שהנציג בטלפון היה מדהים ורגיש בטירוף. ממש, הם כאילו מבינים אותך ב100%. 100%. גם מרגיש לי שאת יודעת, אם עכשיו אני חוזרת לסדנה, כאילו מתחילה הסדנה ועובר זמן, אני גם קצת אי אפשר להסביר מה הולך שם. אי אפשר. כאילו עכשיו אם אני אנסה לספר לכם מה עברתי בסדנה, זה כאילו, זה כאוטי, זה כאילו, קורה שם איזשהו קסם כזה, שגם תוך כדי הסדנה את אומרת, רגע, מתי מגיע השלב שאני לא רוצה לעשן? כן, כל הסדנה אמרתי לה, רגע, אבל, ומה ששואלים שאלות, וכולם מדברים, ויש שיח גם, ונורא מגוון גם האנשים שנמצאים בסדנה, שאת אומרת, הסיגריות רוצחות את כולם. כאילו גם את הזאת ה-Ice Society, וגם זאת מהשכונה, וגם הסבא החרדי. חד משמעי. כאילו הסדנה כל כך מגוונת, שאת אומרת, יואו. בלי הבדל דת, גזע ומין. הסיגריות רוצחות את כולם, חמודים. לגמרי. לא מרחמות על אף אחד. על אף אחד. אז את אומרת, כאילו כל כך הרבה אנשים וזה, וכולם שואלים שאלות וטיטיטי, ואני כל הסדנה אומרת, רגע, מתי היא משכנעת אותי?
ואני שואלת אותה, רגע, מתי אני כבר אמורה להבין שכאילו אני לא רוצה, כל הסדנה אני שואלת אותה, וכל פעם מרגיעים אותי ואומרים לי, רגע, תביני, נשאר עדיין עוד 4 שעות. אז את חייבת להבין, אני באתי אליה בהפסקה, נכון? יש הפסקה? הפסקת עישון, כמובן. אגב, בסדנה של אלנקר, מעשנים בלי הפסקה. מעשנים בלי סוף. כל הסדנה את מעשנת ברמה שאת יוצאת משם עם ריאות קרות. יש לך הר סיגריות, קופסה, כל האנשים שמזורקים בסוף הסדנה את הקופסה שלהם, יש לך פשוט קופסה ענקית, אומרים לך, קחי, תשני. כן, יש לך גם קיר שלם של סיגריות, הכל. את פשוט מוקפת בטבק בזמן הסדנה. ואני באתי אליה בהפסקה, ואני פשוט התחלתי לבכות. בכיתי בדמעות. הייתי גם ככה, כאילו, את לפני הסדנה את מעורערת נפשית, את כולך בחרדה, לא ישנתי בלילה. עובר כבר 4 שעות מהסדנה, ואני מפחדת שלא השתכנעתי. ופשוט התחלתי לבכות, לא יכולתי לשלוט בעצמי. אמרתי לה, תקשיב, רוני, כך קראו לה, ואמרתי לה, אני פשוט מפחדת שלא השתכנעתי, ואני מפחדת לצאת מפה ולהמשיך לעשן, ואולי משהו דפוק בי, ואולי זה... נכון, היא שאלה אותך אם את חרדתית? כן. כי גם אותי שאלו בסדנה, ששאלתי בריפיטים את אותם השאלות, אז היא אמרה לי, שיר, את בן אדם חרדתי? אני כזה, כן. אז היא שאלה אותי, אמרה לי, חרדתית? אז תקשיבי איזה משהו יפה, היא אמרה לי. אז אמרתי לה שכן, שאני חרדתית, והיא אמרה לי, תקשיבי, בואי נחליט שאת לא מחליטה היום אם את מפסיקה לעשן או לא. את באה רק להקשיב לי. אני מבקשת ממך, בבקשה. וואו, מדהים, חזק ברמות. תקשיבי לי, אל תחליטי כלום, את מעשנת, את לא מעשנת, לא מעניין אותי, תבואי לפה שוב, סבבה? היום את רק מקשיבה לי. ואמרתי לה, אוקיי, סבבה, תודה. יצאתי להפסקת עישון, עישנתי 600 סיגריות, חזרתי לסדנה, וחברים, השתכנעתי, מה זה השתכנעתי? זה עבד עליי. כאילו, ואני אומרת לכם, אתה אומר, מה, מהרגע הראשון שאתה נכנס לסדנה, כבר זהו? קסם? לא, אז בתוך הסדנה, עברתי תהליך, בכיתי, חששתי, שמעתי את השאלות של האנשים סביבי, אבל סיימתי את הסדנה, חיביתי את הסיגריה האחרונה שלי, את זוכרת שיש את החלק הזה? איך זה היה לך? וואו, אימא'לה, זה היה לי קשה, אני חושבת שבכיתי קצת. זה היה, אני הפסקתי לעשן ב5 בשעה 5, זאת הייתה הסיגריה האחרונה שלי. וואו. ואני ישבתי, ואתה יושב עם כולם שם, וגם אומרים לך כל הסדנה ממש להתרכז בסיגריה, כאילו תוך כדי, כל הפסקת עישון שיש, אומרים, תנסו לא לדבר אחד עם השני, ויותר להתרכז בה, כאילו, שאיפה, נשיפה, להרגיש מה זה עושה לגוף, כאילו, מה באמת הסיגריה זה. ואני כאילו, אני רעדתי, אני לא האמנתי, אני אמרתי, אימא'לה, אני פשוט הייתי בסטרס מטורף, לדעתי בכיתי גם, אני for sure, אני תמיד בוכה מדברים. אבל בכיתי, היה לי כאילו, סטרס. אמרתי, די, אני לא ידעתי אם זה אמיתי. ממש, את כמו בתוך חלום מוזר. ממש, ככה אני מרגישה על הסדנה הזאת, כאוטיות חולנית. וואו, אני גם זוכרת איך יצאתי משם, והתחלתי ללכת ברגל, הלכתי ברגל הביתה, זה כאילו באיזה חור בתל אביב היה, לא זוכרת איפה, לא יודעת אם להגיד שזה בחור. כן, זה בכזה אזור תעשייה כזה, נכון? כן, זה באזור תעשייה בתל אביב, ויצאתי והתחלתי ללכת ברגל הביתה, ואמרתי, וואו, עשיתי את זה. כאילו הייתי באווירה של אם אני רק סיימתי את הסדנה, וגם אומרים לך כל פעם בסדנה, שכאילו 1.5 שעה ראשונה זה הכי קשה. נכון? אומרים לך בעצם בין סיגריה לסיגריה, הגמילה היא אחרי 1.5 שעה מרגישה גמילה. אז אמרתי לעצמי, כאילו בדרך חזרה הביתה, רק לעבור את 1.5 שעה הראשונה, רק לעבור את 1.5 שעה הראשונה, כי זה הכי קשה. אז אמרתי, אני אהיה מחוץ לבית, הלכתי ברגל איזה 1.5 שעה הביתה, הלכתי, אמרתי, זהו, אני מסיימת את 1.5 שעה הראשונה, מפה, much easy, די, זה קל כבר. נכון. אבל כן, הסיגריה האחרונה הייתה מפחידה, וואו, אני ממש זוכרת את דפיקות לב האלה, שכזה, זהו, זה נגמר, את נפרדת. ואז כאילו את נכנסת, ויש עוד איזשהו המשך, ואז את מסיימת את היום. אני זוכרת שמאור בא לאסוף אותי, והוא שאל אותי כאילו, מה, איך היה, וזה, ואני לא יכולתי להסביר לו את זה. וואי, ממש. פשוט אמרתי לו, אני לא רוצה לדבר על זה. כן, את גם כל כך עייפה נפשית אחרי. אבל הייתי כזה, אמרתי באמת, בקטע כאילו בצניעות, בחוכמה, אני לא יכולה לדבר על משהו כזה עדיין. אני צריכה להקל אותו. הגעתי גם מההורים שלי, הייתי בארוחת שישי, איך היה? אמרתי, אני לא יכולה לדבר על זה. נכון, אני ממש זוכרת שזה היה כאילו סוד כזה מסתורי, שאת אז הפסקת ואני לא הבנתי למה, ועכשיו אחרי שאני עשיתי את זה, אני אומרת, וואי, כן, כי קשה להסביר מה קורה שם. אני חושבת שלקח לי 3 חודשים לדבר על הסדנה, להסביר מה עברתי שם. עד אז, פשוט אמרתי לעצמי, הדר, עברת עוד יום, עוד תובנות, עוד מחשבות, כותבת לעצמי בפתקים, חוזרת על המנטרות שלי, הרגשתי שהבחוץ לא יעזור לי. אני עברתי חוויה, ועכשיו אני רוצה לעבוד עם מה שנתנו לי, עם המסרים האלה, עם המנטרות, עם המשפטים שאני אומרת לעצמי, נתקלת בקושי, אוקיי, מה אני עושה? כאילו, פשוט ככה. וזה מדהים אותי לחשוב שהסיגריה האחרונה שלי,
הייתה הסיגריה האחרונה שלי. הבנת? כן. אני חושבת על זה שאשכרה הסיגריה האחרונה בחיים שלי, הייתה באלן קאר, בפינת עישון שלהם. זהו, יצאתי לחופשי. פשוט מדהים, כאילו מה שזה יכול לעשות. זה מדהים, אני גם מסתכלת, אגב, בא לי לדבר קצת על הפיזיות, על השינוי הפיזי. אוקיי? וואי, בוא נדבר על מה שקורה. אני מסתכלת על התמונות שלי, בגיל 25, ואני רואה כאילו פיגמנטציה, ואני רואה כאילו, אני היום מרגישה הרבה יותר רעננה וצעירה מאז, במראה שלי נשבעת לכם, זה נשמע הזוי, אני 5 שנים זקנה יותר, והפנים שלי נראות הרבה יותר חיוניות, הרבה יותר כאילו, רואים שאני לא מכניסה את הרעל הזה לגוף שלי יותר. הרגשת עוד איזשהו שינוי פיזי מלבד הסקין? כן, שירה. קודם כל, אני אמרתי שאני שרה. היה לי הרבה כאילו, קול מחוספס כזה ולך, וכאילו הייתי מרגישה שקשה לי להוציא את הקול. הרגשתי שהנשימה שלי פתוחה יותר, הרגשתי שכאילו, שקל לי לשיר יותר, שחוזר לי הגמישות הזאת בקול שהייתה לי, שפתאום אני עושה פיתוח קול או שרה ואני מרגישה את עצמי כאילו, משהו פתוח. וואו. אז אני אגיד על עצמי שציפיתי מאוד להרגיש את השינויים הפיזיים. שנייה, בא לי להגיד אחרון, השיניים. השיניים, נכון. הרגשתי שהשיניים שלי נהיו הרבה יותר לבנות. כן, כאילו, ממש. היה לי כזה תמיד, את יודעת, למעשנים יש לי חלוכי שיניים של עישון. נכון. אין מה לעשות, לא משנה מה תעשו. זה יחזור לכם, זה יהיה לכם. אז כן, גם בשיניים. אז אני גם אגיד על שיניים, ברור, אני הפסקתי לעשן בגלל שיניים, נכון. אז מי כמוני מבינה. ואני מאוד חיכיתי להרגיש את השינויים הפיזיים, גם בגלל שאחותי אמרה לי על הסקין ועל הזה, וכאילו כל הזמן רציתי להרגיש שינוי פיזי. אבל אני זוכרת שהדבר הכי מרכזי שהרגשתי, הריח. הרגשתי שחוש הריח שלי התחדד. פתאום הלכתי בפארק המסילה והרחתי דשא. ואמרתי, יואו, אני שנים לא הרחתי דשא, כאילו, בקטע שהאף שלי כל הזמן היה בריח של סיגריות, וגם דשא זה הריח הכי טוב בעולם. הכי טוב שיש ריח של ירוק, זה ריח מדהים. אז כאילו, כל הזמן ציפיתי להרגיש את השינוי הזה, את השינוי הזה וזה, והשינוי הוא חד משמעית גם בזה שאני לא קמה עם לך וסמוכתות בבוקר כמו איזה נהג מסעית, וגם הריח, כאילו הריח, וואו, השתחרר טעם גם, פתאום על האוכל יש יותר טעם טוב, כי ריח מושפע מטעם והכל, טעם מושפע מריח. אני חייבת גם להגיד לך משהו, יש משמעות, זה כאילו מבאס להגיד את זה, אבל יש משמעות לגיל שבו הפסקת לעשן. זאת אומרת, הנזקים שלך עד גיל 24, 25, הם עוד ניתנים לפעמים לתיקון, לא כמו שגבר בין 60-70 הפסיק לעשן, אין מה לעשות, זאת האמת המרה. נכון. אוקיי, אני מכירה, שמעתי גם אישה מבוגרת, שהיא אומרת, הפסקתי לעשן, אבל כבר אין לי חוש טעם וריח. יו, איזה מפחיד זה. אוקיי, אז אני אומרת, כאילו, אנחנו לא יכולים לייצר גם מציאות הפי, שכל תפסיק מתי שבא לך, והחיים שלך היו מדהימים, והאור שלך. יש נזקים, אגב, גם בגוף שלי ובגוף שלך. נזקים שכנראה כבר נעשו, הם לטווח ארוך, גם רואים את זה באפליקציה הזאת. כן. שאת רואה כאילו מה יחזור לעצמו אחרי 10 שנים, ומה לעולם לא, וכאילו אני אומרת, תפסיקו לעשן היום. זה מה שבא לי להגיד לכם, לא בגיל 40, ולא בגיל 50, ולא בגיל 80, כמה שיותר מוקדם, ואת יודעת, יש קטע עם הסדנות של הגמילה, שזה כאילו למבוגרים, נכון? נכון, כולם באים לשם כזה, מבוגר. כולם כזה, חטפתי התקף לב, אז באתי, כן. עברתי צינטור. תקשיבי, אני בסדנה שלי היה מישהו שממש הגיע עם בלון חמצן, בסדנה שאני עשיתי, וכשיצאנו החוצה לפינת עישון, אז מישהו אמר לי, מה, נראה לך הוא שתול? כאילו בקטע של להפחיד אותנו. א', זה עצוב. זה עצוב ברמות. אימא, זה עושה לי לבכות. זה היה מזעזע, כן? זה היה קשה, והוא גם הנשימות של מי שיודע למי שיש בלון חמצן, אז אתה ממש שומע את הבלון, כזה יש ממש קולות כאלה. די, זה עושה לי לבכות, אני לא צוחקת. זה עצוב ברמות. כן, זה באמת עצוב, הלוואי והוא יצליח להיגמל, הלוואי. עכשיו תקשיבי, את נותנת את הדוגמה של הבן אדם הזה, ואני אומרת, אם לא הייתי הולכת ומחליטה את כל הדברים שדיברנו, יכולתי להיות הוא, בגיל 70 או 60. אז אני אגיד לך יותר מזה, אני חושבת כצעירים, דווקא אם אני עכשיו מדברת לאנשים צעירים, משהו בבן אדם עם הבלון חמצן, לא יפחיד אותם. כן, הם אומרים, זה לא אני לא יכולה. זה רחוק מדי. נכון. ואני כל הזמן גם אמרו לי, הנה סיגריות זה מסרטן, וזה לא בריא, והייתי טוב, מה זה סרטן? כאילו אתה חושב רחוק, אתה לא מבין שזה יכול לקרות לך. זה כמו שאומרים, הרוצח השקט, כי בסוף את יכולה להיראות בריאה על פניו, שהריאות שלך שחורות. נכון. אגב, גם סבא שלנו נפטר מעישון. נכון, מסרטן ריאות. מסרטן ריאות, מעישון של קופסה 2-3 ביום. נכון, אבל אני אגיד לך משהו ששינה לי את התודעה תוך כדי הסדנה, וגם דיברתי איתי על זה קצת לפני שהפסקתי לעשן מסר מהסדנה, שבעיניי הוא כאילו המסר הכי חזק שקיבלתי, ועד עכשיו הוא מחזיק אותי, כאילו לא מעשנת, מתוך אמונה שהתפרקה לי. אז בעצם, מה... לא. כן, תציעי את זה.
לא. מה הדבר הכי חזק בהבנה שסיגריה לא נותנת לך שום דבר? אוקיי? בעצם אמרו לי שאת שותה אלכוהול, מה את מרגישה? סטלה. סטלה, את שיכורה, את משתכרת אלכוהול, תשימי אותו הרבה בגוף שלך, את תהיי שיכורה. את מעשנת פייסל, מה את מרגישה? סטלה. סטלה, וויד, כאילו הוויד באמת משפיע, יש השפעה פיזית שקורית בגוף, במוח. כשאני עושה אקסטה, לא יודעת, כשאני עושה MD, יש השפעה פיזית, הכנסתי משהו לגוף, קרה לי משהו בגוף שלי. סיבה ותוצאה. בדיוק. אבל כשאת מכניסה לגוף סיגריה, מה את מרגישה? כלום. ועכשיו השאלה היא יותר מעניינת. עכשיו יבואו המעשנים ויגידו, לא, זה מרגיע אותי, זה פה, זה פה, זה פה. דיברנו על זה בפרק הקודם, אבל פיזית, סיגריה לא מרגיעה, חברים, זה מיתוס שהוא לא אמיתי, תבדוק בכל מקום שאתה רוצה. סיגריה היא מעלה דפיקות לב, מאיצה את הסטרס שלך בגוף, והיא לא נותנת לך כלום. עכשיו אני אשאל אותך המשך לשאלה הזאת. כשאת נגיד מרגישה, כשאת רוצה לאכול, מה את מרגישה? אני מרגישה בגוף רעב. נכון. אז כשאת רוצה נגיד לשתות, מה את מרגישה? סימאון, שיבש לי הגרון. וכשאת רוצה לעשן סיגריה, מה את מרגישה? מה זה התחושה הזאת של בא לי לעשן? מה זה? אני חושבת שאז גם שאלו אותנו, ואנשים אמרו, עצבים, נימולים, אנשים אמרו. נכון, ומה התשובה לזה? התשובה לזה היא בעצם, הגוף שלך נגמל מעישון. תהליך הגמילה שאנחנו חווים בין סיגריה לסיגריה, נגיד עכשיו חלילה, עישנתי סיגריה, אני עכשיו אתחיל להרגיש בעוד שעה, תסמיני גמילה מעישון, שזה חוסר שביעות רצון, תחושה שמשהו חסר לי, כאילו עצבים קצת בגוף. כן, משהו מוזר, אתה מרגיש תחושה מוזרה, וזה בעצם תחושות של גמילה. בעצם כל סיגריה לסיגריה אתה נגמל. ממש, אתה נגמל מהסיגריה הזאת לסיגריה הבאה, ואז הסיגריה הבאה באה כי אני נגמל מהקודמת. אז כל מה שצריך כדי להפסיק לעשן, זה להפסיק לעשן, כי אז לא יהיה לך תסמיני גמילה שנמשכים כל החיים. נכון. יהיה לך אותם ל-20 יום, או whatever, ואז פשוט תפסיק לעשן. כן. איזה מדהים. וואי, זה מדהים. אז באמת הקטע הזה... אגב, מה תגידי על אנשים שאומרים, אני מעשן רק 2 ביום. וואו, אז... למה לי להפסיק? אני מעשן רק 2. או 1. נכון. אז באמת תוך כדי הסדנה יש גם את האנשים האלה, ואיתי הייתה מישהי שהייתה אימא, והיא אמרה שהיא בעצם מעשנת, כאילו כל אחד כזה מספר כמה הוא מעשן, והיא אמרה שהיא מעשנת 3 סיגריות ביום, ואז מישהו שהוא מעשן איזה 40, אמר לה, למה באת לסדנה? כאילו, מה אתה עושה בסדנה? וזה, ואז היא אמרה לו שהיא הסכימה להבין בעצמה שהיא עדיין מכורה. זאת אומרת, גם מי שמעשן 3 סיגריות ביום, זקוק לגמילה. למה? כי בעצם... הוא נגמל מסיגריות. הוא נגמל, הוא פשוט מצליח להחזיק את הגמילה שהוא מרגיש יותר זמן. נכון. ממישהו שמעשן 40. והוא עדיין מרגיש את החוסר שביעות רצון, את העצבים, את התחושה הלא נעימה הזאת בין סיגריה לסיגריה. הוא עדיין מנוהל על ידי סיגריה, הוא עדיין מכור. אין בן אדם, כאילו אי אפשר להגיד, זה שאתה מעשן, אגב, אלה שמעשנים דווקא המון סיגריות, זה מידע מעניין, הם אלה שהגוף שלהם חזק יותר. שמעת את זה? באיזה קטע? בקטע שנגיד עכשיו את מעשנת 40 ביום, ויש כאלה ש2 גומרות אותם, נכון? הם לא יכולים. כן. הריאות שלך יותר חזקות. כי כבר הם התרגלו. כן, הריאות שלך מסוגלות לשאת את הדבר הזה, לעומת הריאות שלה, שהן יכולות להכיל עד 2 סיגרות ביום. זה לא אומר... טוב, האמת שזה גם הגיוני, כי כשאת מעשנת מלא, אז הסיגריה לא חונקת אותך, ואם עכשיו אני אשן סיגריה, אני אחנק בטירוף. ממש. אז אני רוצה רגע גם לחזור לנושא הקודם. קודם כל, גם אם אתם מעשנים 3 ביום, זה דורש גמילה בעיניי, ובעיני כל בן אדם עם מוח. וגם אתם מעשנים את הסיגרות כאילו הכי מגעילות שיש. כן. כי בעצם כמו סיגרת בוקר, דמיינו שעכשיו אתה מעשן 3 סיגרות ביום, אז כל פעם הראשונה שלך היא כמו סיגרת בוקר, כי היא מגעילה. כן, שכזה סחרחורת וגועל. כן. דבר שני, אני חושבת שהכי טוב לבוא לגמילה הזאת כמה שיותר צעירים. זה באמת לדעתי, מה שאנחנו רוצות להביא לכאן, לא סתם אנחנו גם צעירות, ואנחנו מייצגות פה כאילו... סדנה לגמילה מעישון, ויאללה, למה? הצעירים חיים פעם אחת, יאללה. נכון. בא לי להגיד לכם, לא, אתם חיים פעם אחת, תחיו את החיים שלכם בבריאות, ובכבוד לגוף שלכם. למה לחיות אותם מכורים לדבר הכי מסרטן ומגעיל בעולם, לתת לחברות הטבק לשלוט לכם על המוח? יודעים מה? היום אחרי שאני יודעת את האמת על חברות הטבק, זה מביך אותי לעשן. למה כאילו, ארגון טרור הזה ישלוט לי במוח. וואי, ממש. אני מרגישה שאחרי הסדנה של אלן קאר, גם נחשפת בפנייך איזושהי אמת, שממנה אין לך דרך חזרה. אין. אני נגיד, מה שאמרתי עכשיו קודם על החשיפה הזאת, שבעצם סיגריה לא נותנת לך כלום, והגמילה בין גמילה, שזה מה שמסביר, הרגשתי שכאילו, אני לא יכולה להפסיק לעשן, כי כאילו,
את לא יכולה לחזור אני לעשן. כבר יודעת, כן, אני לא יכולה לחזור לעשן, כי אני כבר יודעת שאין בזה כלום. אז האמת הזאת שנחשפה... את לא יכולה לספר לעצמך, זה מרגיע אותי, יש את האמת, זאת האמת, את לא יכולה להתעלם ממנה. ובגלל זה גם הגמילה שלי לא עובדת על כוח רצון, כי אני לא ניסיתי להפסיק לעשן, אני פשוט נחשפה בפני האמת שאני לא יכולה לחזור ממנה, וזהו, זאת האמת. זאת האמת. ואין עניין שלי אם בא לי, לא בא לי, אני רוצה סיגריה או לא רוצה סיגריה, יש לי חשק או אין לי חשק, לא, אני כבר יודעת שזה לא יעזור לי. גם אין לך באמת חשק, זאת אומרת, אף בן אדם לא רוצה לעשן סיגריה. נכון. בן אדם מכור לסיגריה, בסוף, הנה, לא סתם אני אומרת לכם היום, בתור אישה שישנה, בכל הזדמנות אפשרית, אני לא יכולה להריח את הדבר הזה. איך אתם, כאילו, שתבינו, ברגע שזה יוצא מהגוף שלך, אתה לא יכול להריח את זה. כאילו, זה מטורף. אוקיי. טוב, אז אני רוצה לדבר, דיברנו על זה ככה, אני חושבת הרבה על הקטע הזה, שסיגריה כסמל סקסי, נכון. ובא לי לדבר על זה באמת, כאילו, איך זה בעצם קורה בחיים שלנו. אז קודם כל, סרטים, הוליוודים, יש לנו המון המון מודלים של כזה ג'ון טרבולטה, מרלין מונרו, האישה הכי סקסית שיש, כמו שאמרנו, כל הסצנות האלה, וקודם כל חשוב שתדעו, חברות הטבק הן גאונות שיווק. כל בן אדם שמחזיק סיגריה במסך הגדול שלכם, מאז ומעולם, זה פשוט אקט שיווקי מטורף, שמשאיר אתכם בתוך הכלא הזה. נכון. במשך שנים. וזה מטורף. אז קודם כל, תדעו את זה. סתם לידע הכללי שלכם. תדעו את זה, כן, זה ממש חשוב. ועכשיו אני רוצה שנעבור קצת לחיים שאחרי. וואו. לשבוע הראשון בלי סיגריות, איזה מנטרות באמת עזרו לך להתמודד? להתחיל אני? תתחילי את, כן. אז אני יכולה להגיד שמנטרה שממש עזרה לי, ברגעים שרציתי לעשן, שוב אני אומרת, כאילו ברגעים שעלה בי הרצון הזה, מההתחלה הבנתי, אני גם סיפרתי לכם כבר שבאותה תקופה לא היה לי דירה, ועברתי כאילו משבר די גדול בחיים שלי, עברתי לגור עם הבן זוג, נהרס לנו הבית, לא הייתה לי עבודה, הייתי כאילו בכאוטיות מוחלטת, ועברתי ניתוח, וכל פעם שהמצב שלי היה חרה ורציתי לעשן, אמרתי לעצמי, זה שאני אעשן עכשיו סיגריה, לא ישנה את זה שאין לי בית זאת אומרת, האישון לא ישנה לי כלום, הוא לא יעזור לי בשום דבר, הוא רק יגרע ממני. חד משמעית. אז כל פעם זאת הייתה מנטרה שהיה לו לי איזה חשק על ההתחלה, הייתי אומרת, עדיין לא יהיה לי מרצפות בדירה. כן. אם אני ישן או לא, לא יהיה פה מרצפות. אם אני ישן או לא, אני עדיין רבה עם הבן זוג שלי. אם אני ישן או לא, עדיין התאכזבתי שפיטרו אותי. אם אני ישן או לא, כאילו זה לא משנה, זה לא ייתן לי כלום. אז זאת מנטרה שכל הזמן, עד היום אני אומרת אותה לעצמי, וגם אם פתאום עולה לי איזה חברה שאומרת לי, אני מתה לשן, אני אומרת לה, תקשיבי, זה לא ישנה כלום. גם אם נעשן עכשיו וגם אם לא, את עדיין תשתי את היין הזה, את עדיין תלכי לעבודה. את בעצם לקחת את הסיגריה ואין לה סיגריה כוח עלייך יותר. כן, כי כל האמונות שהיו לך מושלכות על הסיגריה, התפרקו. אז הסיגריה פשוט עומדת שם, והיא מה שהיא בעצם, שזה גוש קקה. כן, גוש נייר עם טבק, ואין לו כוח אליי, ממש. זה לא יגרום לך ליהנות, זה לא יעזור לך בחיים, זה לא ירגיע אותך. לא, להפך. נכון, איזה מנטרה נגיד אמרה לך, בסוף גם נותנים לך, אני אגיד שהם נותנים לך איזשהם משפטים כאלה, כל אחד בוחר איזשהו משפט משלו, שהוא כל הזמן חוזר עליו, אז אני אמרתי, זה היה שלי, ומה את בחרת? אז אני לא היה לי את זה, אני חושבת שהיה לך, או שאני לא זוכרת את זה. או שהם שינו אולי. אבל אני אמרתי לך, מה שעזר לי זה הגוף שלי נגמל מסיגריות. כל פעם שעלה בי הרצון, או באמת התהליך גמילה הזה, אמרתי לעצמי, הגוף שלי נגמל מסיגריה, הגוף שלי נגמל מסיגריה. בעצם הוצאתי מהסיסטם שלי את המשפט הזה שכל מעשן אומר כל דקה, בא לי סיגריה, נכון? כן. ואמרתי, אני לא אומרת את המשפט הזה יותר, וזה מאוד מאוד עזר לי. גם לקרוא את מה שכתבתי, לקרוא את התחושות. אני כתבתי, אני זוכרת ממש, הריח בציפורניים, הריח בשיער, התחושה הזאת שאני לא יכולה לבלוע את הרוק שלי בסוף ערב, ששורף לי הגרון אחרי שפירקתי סיגריות עם הבירה. לקרוא את זה מאוד עזר לי, כי בעצם הגעגוע, למה את מתגעגעת? לסבל הזה, לסירחון, כאילו אין לך באמת למה. אז זה מה שעזר לי. וואי, בא לי לדבר על איזושהי תובנה שעלתה לי אחרי שהפסקתי לעשן, תוך כדי הסדנה ששאלו למה אנחנו מעשנים, ואז אנשים אמרו כל מיני סיבות, לחץ, חרדה, כי כיף לי, כי אלכוהול, כי זה, ואז המנחה אמרה, וואי, אתם יודעים, יש עוד משהו שמלא אנשים מעשנים בגללו, וזה שיעמום. והייתי כזה, וואי, מה הקשר שיעמום? כאילו לא הצלחתי להתחבר לזה בכלל, ואחרי שהפסקתי לעשן, פתאום הבנתי כמה סיגרות, 99% מהסיגרות שלי היו משיעמום מוחלט.
היה לי משעמם עכשיו בישיבה, גלגלתי סיגריה. המתנתי רגע ברחוב, גלגלתי סיגריה. כאילו כל הזמן שהיה לי משעמם, עישנתי. זה מה שאמרת קודם, גם זה העניין של הנוכחות בחיים שלך. כן, וואו, זה פשוט היה לי מטורף. הקושי להיות נוכחת, אני בשיחה עם בן אדם, אני לא שואפת ונושפת, אני מקשיבה לו. כן. כאילו להיות... וזה גם גרם לי ממש מלא אנשים, כאילו פעם, את יודעת, הייתי יותר כלילה, אני אקרא לזה במרכאות, זה לא באמת נכון, אבל כאילו אומרים לי, יאללה, בואי תקפצי, תעשי סיגריה, והייתי באה סתם מקומות בשביל לעשן. היום, מה שלא מתאים לי, אני לא אבוא, חמודה, יש איזו חברה שלא זורם לי לפגוש אותה, ואני יודעת שתמיד הייתי מעשנת איתה מלא סיגריות, כנראה משעממת. כן. כאילו, זה גרם לי, שוב, כמו שאנחנו אומרות שהסיגריה משנה לך את המנטליות של החיים, זה גרם לי לחתוך דברים שלא עניינו אותי. לא מעניין אותי עכשיו לקפוץ לשכונה שלך, לעשות איתך סיגריה, לא מעניין אותי. כן. יאללה, שממשיכה בחיים שלי. כי זה לא עיסוק אמיתי. כן, זה לא אירוע, זה לא אירוע חברתי. כן, זה פאקינג משעמם. ממש. וגם עוד איזשהו משבר שהיה לי, זה באמת שפחדתי מאוד מה יהיה עם הבן זוג, ובסדנה העליתי את זה המון, אמרתי, אבל מה יהיה אם בן זוג שלי ישן, ואני גם ארצה לעשן, ואז היא אמרה לי, שיר, את יודעת משהו? אף אחד לא רוצה להישאר לבד על סירה טובעת. כאילו אמרה לי את המשפט הזה, בקטע שלו, בסוף הוא יראה שאני אגמל, ומשהו בסיגרות הוא סירה טובעת, כאילו... כן, כן. והוא עדיין לא נגמל, אבל אני גם מרגישה עליו שהוא נמצא בסירה טובעת, זה כאילו שינה לי את המחשבה, וגם על כל מי שאני רואה סביבי שהוא מעשן בכפייתיות, אני כזה, מבחינתי הוא מסכן, ואני העליונה עם הכוח על החיים שלי, וכן, אני רואה שבאיזשהו מקום, אומר, זה שינה את המנטליות הזוגית שלנו לטובה. את יודעת, א', ברור, ואני חושבת שהלוואי שגם יום אחד הוא יפסיק, כי אני רואה את זה ככלא. אני מאחלת לו להפסיק. ואני חושבת שבכל משהו, גם בסדנה שאת יוצאת, שלפעמים כשאנשים מנסים להפסיק לעשן, הם פתאום רואים בן אדם מעשן, והם אומרים, וואי, איזה כיף לו, בא לי גם, נכון? נכון. אז אחד הדברים שהכי עובדים עליהם באלן קאר, זה שאת לא תהיי מסוגלת להגיד איזה כיף לו. כי את כבר יודעת את כל החרא שזה מביא איתו, וגם כי את באמת אומרת את המשפט הזה, איזה באסה לו. הוא בתוך כלא. נכון. זאת מנטרה. וואי, זאת מנטרה ברמות, והיא עזרה לי מאוד. וואו, זאת אחת המנטרות שעזרו לי. אני אומרת, במיוחד, אגב, אולי זה פוגש אותי גם עכשיו כשאני בעזרת השם הולכת להיות אימא, שאני אומרת, איזה באסה זה להיות אימא עם ריח של סיגריות. וואי, זה זוועה, וגם האימהות האלה שאת רואה שהן מעשנות ליד הילד שלהם, ואת כזה... למה, בובה, למה? אני באתי להגיד מצטערת שאני שיפוטית, אבל אני לא מצטערת, אני שיפוטית כי יש אמת, והאמת היא שלעשן בהיריון, זה אחד הדברים המזעזעים שקיימים. אני רואה אנשים שעושות את זה, ואני אומרת, זה עצוב לי. וואי, זה עצוב ברמות. כי תחשבי, אגב, כמו שאמרנו, אתה מוכן לאבד הכל בשביל הסיגריה, את המשפחה, את הבריאות, לסכן את הדבר הכי יקר לך בחיים, אני כאילו, יש לי עוד שר בתוך הגוף, אני אשם. וואי. זה כאילו עצוב לי, אגב, גם הייתי בבית חולים ועבדתי עם נשים בהיריון, והייתי רואה אנשים שהרופא שלהם אומר לה, כמה את מעשנת ביום? היא הייתה אומרת לו, קופסה. בהיריון. וואו, זה כאילו נתון שהוא קשה. אני כאילו אומרת, אימא'לה, כאילו הילד הזה עוד לא הגיע לעולם. כבר את מרעילה אותו בסרטן הזה? ממש. כאילו אני לא יכולה לשאת את זה, אז אני חושבת שגם זה, וגם תחשבי איזה ריח יש לאימא שלך. ריח טוב, ריח של אימא, כן, ריח של כזה כביסה, ומשהו כזה נעים. של אוכל כזה מנחם. אוכל שהיא בשלה, לא יודעת, כאילו, ואני אומרת, איזה באסה זה להיות שהריח של אימא שלך זה סיגריות. נכון, ויש מלא בנות כאלה. אני זוכרת שהגעתי לצבא, ובנות היו אומרות, וואי, אמא שלי מעשנת 18 קופסאות ביום, והייתי כזה, יואו. לא, גם איזה דוגמה את נותנת לילדים שלך, שאת מזלזלת בגוף שלך. נכון, הרבה פעמים זה גם קורה הפוך על הפוך, אם אבא שלך מעשן כל החיים, סבא שלנו, ישן כמויות, ואבא שלי בחיים לא נגע בסיגריה, מרוב שזה גאיל אותו, כאילו ההתנהלות של סבא שלי. ממש. וואי, גם דיברנו על זה שפתאום אנחנו יכולות לשבת בפנים, והשינויים האלה שאת מרגישה, ממש. שפתאום הייתי כזה, היה יום חם ברמות, וכזה כאילו מהרגל ישבתי בחוץ. ואז אמרתי, והייתי לבד, ואז אמרתי, אימא'לה, למה שאני אזיע כמו איזה מסכנה? נכנסתי פנימה ופשוט חייכתי מאוזן לאוזן, שאני יכולה לשבת בפנים וליהנות מזה. זהו, יש לך טיפים שאת רוצה לתת לאנשים שכאילו עכשיו עוברים גמילה? איזשהו טיפ שיש לך? כן, רגע, אני רק רוצה... אז אני בינתיים אגיד את הטיפים שלי? כן. אוקיי, טיפים שממש עזרו לי להפסיק לעשן ולזה. דבר ראשון, להוריד את אפליקציית הדופמין, אני קוראת לה ככה, כי היא מעניקה לי דופמין מטורף, לראות כמה ימים עבר מאז הגמילה, אני נכנסת לזה כל יום, באמת. מדהים, איזה כיף. כל יום אני נכנסת, אני גם אוהבת מאוד לשתף על זה שהפסקתי לעשן, מבחינתי זה כאילו מרים לי ונותן לי כוח להמשיך. ונותן לאחרים גם. ונותן גם לאחרים, והשראה, ובאמת גם כל מה שאנחנו מדברות באינסטגרם, ויש לי היילייט שלם שאני ממש מדברת על כל התהליך של הגמילה שלי,
שוואו, זה עוזר לי גם לקרוא אותו לעצמי. מדהים. אם אני ברגע של חולשה, אני קוראת את הדברים שכתבתי. אגב, תראי איזה חשוב זה כתיבה. אני אומרת, גם וואי, בקטע של ממש. המנטרות, כן. כמה זה תרפויטי. לכתוב לעצמי משהו ולקרוא אותו בעצמי, זה כאילו, הדרך שלי לעזור לעצמי זה קודם כל לכתוב. נראה לי זה ממש... כן, זה ממש עזר לי. קטע שלו, מבחינתי זה היה לכתוב בסטורי, אבל זה חד משמעית לכתוב. כתבתי את זה ואני קוראת את זה, אז זה עזר לי, גם האפליקציה, השיתוף. מאוד עזר לי להחליט שאני עושה משהו לכבוד עצמי בדבר הזה, אז כל חודש אני קונה לעצמי מתנה שווה. זה ממש כיף, אז אני הולכת ובוחרת, וכאילו עוד חודש של גמילה מפנקת את עצמי על משהו שחסכתי מלא כסף, החודש של סיגריות, אז אני אקנה משהו, וגם זה, אני אומרת, כאילו נעליים, תיקים, בגדים, זה לנצח, וסיגריה עם נייר, שכאילו נשאר ממנו בדל, אז יותר כיף להוציא על זה. ברור. גם הליכות, לעשות ספורט, לעשות משהו שעוזר לך, לדבר עם אנשים שעברו את זה, לי עזר לדבר עם אחותי, עם שתי חברות שלי שגם נגמלו יחד איתי ברמות. זהו, זה הטיפים שיש לי. טיפים מצוינים. אני חושבת שהטיפ שלי הוא קודם כל, תפסיקו לעשן בהקדם. טיפ מעולה. באמת, פשוט תפסיקו, כי זה לא קשה כמו שאומרים. אני חושבת שדיברנו הרבה על הקשיים וזה נכון, אבל טיפ לגמילה. אבל שנייה, אני רוצה להגיד שקודם כל זה לא קשה. זה באמת, פשוט תעשו את זה. אוקיי? הטיפ שלי אליכם זה, בואו לאלן קאר. אני ככה נגמלתי, וזה כבר עובד לי. לגמרי, אני גם נגמלתי ככה. אגב, הפסקתי להסתכל על האפליקציה, אחרי איזה שנתיים, אני כבר לא יודעת, כי שכחתי שישנתי כבר, סבבה? בעזרת השם, מאחלת לכם להיות במקום הזה, שאתם בכלל לא זוכרים שישנתם. להאמין בעצמכם, פשוט להאמין שהחיים שלכם מגיע לכם יותר. מגיע לכם יותר מלחיות בתוך ההתמכרות שלכם לדבר כזה או אחר. אני מאמינה בכם, ואמין שתאמינו בעצמכם שאתם גם יכולים להפסיק, ותזכרו שזה פשוט, כאילו, אפשר לבקש עזרה. ואם ניסיתם כאילו להפסיק לעשן לבד וזה לא עבד לכם, יש לכם פה כאילו הוכחה שזה עובד, אז וואו, אז אני ממליצה. באמת גם אני אצטרף לדברים שלך מרגשים מאוד, ואני אגיד שאלן קאר שינה לי את החיים. גם לי. גם את הערך העצמי שלי, גם את זה שכמובן קיבלתי את הגמילה הזאת, אבל את כל המיינד שלי ואת כל האמונות האלה שהאמנתי על עצמי שאני לא יכולה, שחרר לי אותם, ואני גם מאחלת את זה לכולם, להיגמל, ווואו, איזו תחושת כאילו עליוניות, אני פשוט מרגישה שאני מעל המשחק, וכולכם מסכנים ומעשנים. מושלם. אז נסיים? נסיים, כן. ובא לי לסיים במשהו אחרון. כן. מה היית אומרת לעצמך ביום שהפסקת לעשן? שנייה, יש לי טיפ אחד. שכחתי להגיד, אל תתחילו לעשן. כי בעצם הסיגריה הראשונה היא שרשרת שלי, הנה אני ישנתי 8 שנים, אחותי 8 שנים, אנשים 60 שנה, רק כי הם ישנו אחת. אז אם אתם צופים בזה, או רואים את זה, או נתקלים בזה, אל תתחילו עם סיגריות, ואז גם לא תצטרכו להיגמל מהם כל היום, ולחזור אליהם, ולהתגעגע אליהם, ולאכול כאפות עליהם. פשוט אל תעשנו. כי לא נולדנו מעשנים הרי. מעולה. לא נולדנו עם סיגריה, נכון? קשה לבצע, נכון. אז פשוט אל תתחילו. תגידו לעצמכם, וואלה, כל מי שמעשן מסכן. לא בא לי להיות כמוהו, פשוט אל תתחילו עם זה. באמת שכל מי שמעשן מסכן, ותראו, יושבות פה שתי כוסיות, שתי בנות מגניבות, מעניינות, אמיצות, אמביציוניות, שלא מעשנות, אז את יכולה גם, ממי, את יכולה גם. ולא משנה, אתם רואים אנשים מהממים ומאלפים שמעשנים, תגידו לעצמכם, וואי, הם כאלה מהממים, לא חבל. ואיך התעצבנתי שאמרו לי את זה? היו רואים אותי מעשנת. זה עושה התנגדות לכל מי היו אומרים לי, שמעשן. וואי, את כזאת יפה, את כזאת, איזה יפה, למה את מעשנת? וזה היה מעצבן אותי, אבל היום אני אומרת, הם צודקים. למה שבחורה מהממת כמוני תדחוף לעצמה את הרע לזה? את ממש צודקת. אז מה היית אומרת לעצמך ביום שהפסקת? תנסי לחזור רגע אלייך שלפני 8 שנים. הייתי אומרת... 5. של 5. הייתי אומרת לעצמי, אני גאה בך, את תמיד בסוף בוחרת מה שטוב לך, ומה שמקדם אותך בחיים, ואני גאה בך. ואוהבת אותך. וואו, מדהים. עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר. אז אני אגיד שהייתי אומרת לעצמי, וואו, את בדרך למסע ארוך ששווה כל רגע, ואיזה כיף שאת עושה את זה בשביל עצמך, ותאמיני, וכל הניתוח שיניים, הכל יעבור בכיף. ואני חייבת אבל גם להגיד לך משהו. את הולכת למסע ארוך, נכון? אמרת כאילו זה. נכון. כי אני חושבת שהסיגריה היא רק סימפטום. היא רק סימפטום בתוך המצוקה שלנו, הבדידות שלנו, השעמום שלנו. תקראו לזה איך שבא לכם. אז ברגע שתוציאו את הסיגריה מהמשוואה, אתם פשוט תתמודדו עם החיים, והחיים הם מסע. חד משמעית. נכון, החיים הם מסע. האם כל רגע בחיים שלי הוא כיף? לא.
אני מתמודדת אבל, אני מתמודדת עם כל רגע ורגע, וגדלה מההתמודדות, בלי לדחוף סיגריה לפה שלי. נכון. אז החיים הם מסע ארוך, ובאמת אני רוצה לסיים ככה, וגם להגיד תודה רבה לאלן קאר. תודה, על האמונה בנו, ועל הבחירה בנו לייצג אותם, ולתת את הקול המדהים הזה, שבאמת חיכינו המון לדבר עליו. ממש. טוב, אתם לא יכולות להיות אנחנו. אז לפחות תשמעו את מה שיש לנו לומר. תודה שהייתם איתנו. ביי.